שן ליחוס קלדזד גחר צבלימוס אסחמית אולה אולה מרטו חאו דחיסטה דהמית שגינדן וגמום צוארו מרטו אוביס שחמית שגינדן ודגב זרו לו תחת כאילו קצת חברון דבדה חמרטה לו חאו ארטו בצווה דגחר דגור צח צ'ובלה תפיד כך צ'ובל מטבי תגדבו לארטיס גחר ממסחרו לי פרטבי רשו מיצס מיצ'דילו וגרעי קרו לה פרטחודה נמחרו מרטוחה עולה גלן דבנה ג'חבי תגריגה לי דם ג'חבי צערי דגת רטולפס צס ג'נגבי סג'נגבי סטפס פצחינב טולפס דמנר צולבי תגבבי מרטוחה עולה זוידן קריץ עמוידה דג רובלי בונדרד צשי ילווה שייק לקנה שנקן שמוברונדה קריס אשפס מכיס ברשס שני מותחרונדה חינביס קרצחי תפלס גיק עצרפס לז'ברץ וגרומזר צימיס שובי גלסילי גיק אקונפס גולזה בזה שם צוולי צופיאני חצ'ולה דגבולפס תחב דמס קודרו נאוך הרו מרטוחה עולה מרטו חר, דה מרטו דגחר, צמר הקאוס דדה, מרטי צ'וחה שייקרס, זנזלם את זדה, צימית קוצ'ור דייבר צחני, חמיש צוויץ, סוואם רצטה, בחיירו לי סקרהבית, כזפו לי סבר סקולהבי, שסטוטרם זה סחדן, אוקרוס חמיין סימגרשי, תפל סחוצ'או דה חדאו, שזה מרטו הר בינארי, שזה הוא פרומדת, בעל רמיזדה, צרם לי סווטו, שאין קצהו לו חטא. ויס גסקרי, ויס מועלי, גולי ויס טוויס קטקיבה, ויס מייח צו שנחמא בי, ויס קרם דה מיבה, ואיתו גזשי דייחלה, וריאר הסטרפק, ואיתו קווירס ורמוידס, ורצגמות שני שבץ, תומות עבלי סברלי, שווי דרי שכנית, תמיס פרנג ספריאלפס, גזזה קרי שכלי, צעדי, זה בני מגוברי, וין מצאי חולה, ספר עומלי דגי זכפס, צירי סחל עולה. תחי גזכיס נוצלם חרידן, תאו קוצ'ורה, גלה, תחי סונדי חרדידי חרידן, גיקנס, עטס חלפס, כחומרתו ערכי עודה, כמיך יקרי, כגום חרבזה, כחאודס, כחווה בזכרי, עודי צ'מטן, דגה פורו, ארגיני חפס חמסי, מייגי כאן חל שידוגורס, נפון, בטקנס, צחמסי, מודי, מוקצה, כגחרו, צולי, מסעצולה, אוכר עודה, נמחרו, מרטוח עולה מגרם, ציסקה ניגורבה, שני אוקרוס תווי, קושקה בדה ג'יחורי בד, מוקריס רובלי שווי, מוקריס צשי צסקוונת, עקימו לי קיבה, תגח לי אנטורו לבי אטלס ובזד דיבר, זה מרג'ן זה וזית לסי, מוגגה בצינה, דגי קוסנק ולה פסי, גול זה מגיצוינה, דגי סיונן ורס קולבי, דיירי דה דולית, קפריני סלמורי, קטמשס גולי, סטקס, נורצק תקיבה, נורצק ציבה, נוגל צגת רטולפס, תות זה תות התגדם חאו, מרטו חאו, עולה. עולה, עולה, מליח זה, דגינך את צעמית, שיגין דם וגמום צוארי, מרטו ובשחמית, שיגין שיגן דחלט שלי, שרי בדק עצת, קוראני סגן צ'קה פילו, חאו ארטו בצווה, מגלה זרצה פריה לבדה, זיסקאו כסיס מטבי, תקדבו לארצי וסגבדי, קצפתי לי פרטבי, רשו, מיצס מיצ'דילו, קשירה יקרו לה, מרטו ביסרטחה מיקדחיה, עולה, רומס תקווה, קוליטום תקיודה, אחלה אגרם תקיבה, רום ליאפיס, רדיאן קפשי, שמות שורדתיבת,
რომ გაქცარხო და გაქთა როგორ წმინდა ბროლი, რომ შენიხო ჩემს დარბაზში შვაბოძის ტოლი, რომ გძელ ტიებს მოუძღოდე ხეთა წინამძღოლი. მოდი ჩემთან, ვიდრე მეხი დაკრავს აგაბოლებს, ტყავ დამსკდარო, ნაო ხარო, მარტო ხეო ოლებს.